שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך להדביק שיש שאיכשהו ניתק ממקומו. מה הבעיה עם השיש הזה? יש לו פה איזשהו שבר, וברגע שמישהו נשען בטעות על השיש, ככה לכיוון הזה, אז בואו תראו מה קורה. השיש פשוט נחצה פה לשני חלקים. השיש הזה בזמנו היה מודבק כנראה עם איזשהו דבק שיש, ומה שאנחנו רוצים זה להשלים את ההדבקה הזאת. מה שנעשה, אנחנו נרחיק טיפה את שני חלקי השיש, אנחנו נמרח פה דבק סופר 7, אנחנו לא ננקה את השאריות של השיש, אוקיי? אם אתם רואים, יש פה שארית, יש פה שארית, ויש פה שארית, ופה שארית, ועוד כל מיני שאריות של דבק שיש. אנחנו לא נסיר את השאריות האלה של דבק השיש, כי הוא נותן לנו כרגע את הגוון של השיש. ברגע שאנחנו מצמידים את השיש, אז הגוון נשאר. אם, כמו פה שחסר דבק שיש, אנחנו נדביק עם סופר 7, אז מה שיקרה, יהיה פה קצת חלק שקוף באמצע, ואנחנו רוצים למנוע את זה. ולכן, באופן די נדיר וחד פעמי, אנחנו לא לנקה את השאריות, אלא פשוט על השאריות האלה נמרח שכבה דקה של סופר 7. נתחיל למרוח את הדבק. פשוט מורחים שכבה דקה. מרחנו שכבה דקה, מספיק למרוח אותה בצד אחד, מרחנו פה על הכל, ועכשיו מה שנשאר לנו זה להצמיד את שני החלקים יחד אחד אל השני. אנחנו פשוט ניקח את השיש ונדחוף אותו אל הכיוון של השיש השני. חשוב לדחוף חזק, להצמיד עד כמה שניתן. ולוודא שפה זה קו ישר. כרגע זה לא קו ישר, אנחנו צריכים לדחוף את השיש הזה קצת החוצה. עוד טיפונת. ויש לנו פה קו ישר, ואם תשימו לב, יש לנו כאן שאריות שקצת יצאו החוצה, ואנחנו ניקח סכין יפני ופשוט נעשה ויש ונעבור על הכל. אפשר לעשות את זה עכשיו, אפשר גם לעשות את זה אחרי שהדבק מתייבש, לתת לו לפחות יומיים להתייבש. אנחנו לוקחים סכין יפני שלוקחים רק את הלהב עצמו, בלי הידית שמחזיקה אותו, ואנחנו פשוט נעביר את זה בצורה כזאת על הכל, ונוריד את כל השאריות העודפות. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להדביק שיש בעזרת סופר 7. היכנסו אל האתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים.